שלום אינטרנט, תראו מה אני קיבלתי, קרם ידיים. אני יודע מה אתם חושבים, אבל זה לא משנה בכלל. אני קיבלתי קרם ידיים מתנה מהשופרסל, רק אני וכנראה כל מי שנמצא מנוי לדבר הזה. אז חוץ מהפרסומת לשופרסל, שזה לא כזה חשוב, אבל פשוט חשוב כי אני הייתי צריך קרם ידיים ויש לי. למה אני משתמש בקרם ידיים? כי אני צריך את הידיים שלי, כי אתם רואים אצבעות שלי, אני מטפח אותן, וכואב לי בחורף מכל מיני סיבות. וחוץ מזה, אתם לא יודע אם ראיתם את הקביעה הנוראית שיש לי, אז יש לי גם אותה, כי אני שכחתי שהמיקרו שלי הוא גם מיקרו וגם תנור. ואז שלחתי את היד שלי פנימה, יש לי, או זה, או שאני שייך עכשיו לאיזושהי כת סודית, וזו הדרגה הראשונה, והדרגה השנייה תהיה משולש הפוך, שישלים את זה למגן דוד. זה יקשר לרצוח אנשים, כי אז כולם יגידו, היי, אני לא ראיתי אותו, אבל אני שמתי לב שעל היד היה לו סימן של משולש, או מגן דוד, תלוי באיזה דרגה אני ארצח. אנחנו יום חמישי, זה סרטון שאני מוציא ממש מאוחר, ודחוף לי להוציא אותו, רק כי אני אוהב להוציא סרטון כל יום, כי זה מרגש אותי שאתם נמצאים שם ושומעים אותי. זה גורם לי להתעוררות כלשהי. מה שאני רוצה יותר להגיד זה מה הולך לקרות בשבוע הבא, כי מחר יש כמה דברים מגניבים, ושבת יהיה כמה דברים מגניבים, אני אצלם ואשתף אתכם, אבל שבוע הבא הולך להיות סופר מעניין, מכמה סיבות. קודם כל מגיעים מוצרים, ב' כמו שחזרתי על זה 4,000 פעם, הקולנוע ביתי, וגם אני הולך לעשות איזשהו סדר בכל הערוץ שלי, עם ימים קבועים לסקירות וכל מיני נושאים כאלו ואחרים. אני לא אגיד לכם בדיוק איך זה הולך, נריץ את השבוע הזה, נראה איך הוא יצא, אתם תגידו לי מה דעתכם, אם תאהבו את זה נמשיך, אם לא תאהבו את זה אנחנו נמשיך, כי לא יכול להיות שתראו שבוע אחד ותגידו לי אם אתם אוהבים או לא אוהבים. זה לא שאני לא מקשיב לכם, זה שאני חושב שאתם צריכים לתת לי הזדמנות. וזהו זה, אני באמצע מפענחת, אז אני חוזר. אז תראו מה, אני הקדשתי לכם זמן, עצרתי מפענחת ועצרתי את הזמן שלי עם אשתי, רק כדי שאתם תוכלו לקבל עדכון. וכמובן שאני אשכח להגיד לכם סאבסקרייב, להירשם שם ולקרוא לחברים שלכם, וגם הם תגידו להם להירשם, יהיה מגניב, יהיה דוקים. שבוע הבא הפתעה, ביי.